אומרים אותו דבר. קנפור. שער הקנפור. עכשיו, מה זה אומר? קנפור משתמשים בסין, זה לא שמן, זה רזן, זה רזן. רזן של בא מבורניו בדרך כלל. וכיום כבר אי אפשר להשיג את זה כי העצים, אין את העצים את זה. זה משהו מנטולי כזה, אבל מה זה חזר? כמו שיש בג'ל המזון. זה סרט, כן, זה סרט. כן, הוא מאוד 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 חזק, הרבה יותר ממנו. יש צמנאו ויש ביננאו. יש שניים במטריה מדיקה, יש שניים. בכל אופן, בקנפור, מה זה אומר בסין? בסין, כשקוברים אותך, שמים קנפור, נועלים את הארון עם קנפור. כדי שתהיה אצל האנססטורס, הקנפור, הריח, יעיר אותך. זאת אומרת, מדובר... מאיר מתים. מאיר. מאיר מתים. מאיר מתים, כן. זאת אומרת, שייך משהו למוות, שוב פעם, זה הסרקל הזה, כי מאיפה בא העץ? העץ בא מהמים, העץ בא בחורף אין הכל החיים מוסתרים. זה כאילו reincarnation כזה. אז בסוף הליבר, שזה התחלת החיים, אנחנו מדברים על סוף החיים, ועכשיו הנקודה הבאה, ליבר 14, צ'ימן, שם באמן הזה, סליחה. הצ'י כאן זה משהו שעושה סירקולציה, זה לא צ'י כמו צ'י שאנחנו, זה משהו של סירקולציה. זה השער לסירקולציה. אחרי שמתת, תהיה סירקולציה עוד פעם. זה מחזוריות הכוונה? כן, כביכול. את יכולה לקרוא את זה עכשיו קצת. אני לא בעד, לא נגד, אני לא מדבר על אינטרנשן עצמי, אני לא מדבר. קוראים לה שם. תראי, תרגמו לכם את זה יפה מאוד, אבל התקווה ולא התקווה קיימים בשם. זה שער הסירקולציה. בסדר. זה דבר חדש. עכשיו תוצאה, בסדר, ביי. טוב. 10 דקות אמרנו לדבר, יאללה. טוב, בואו נעבור על כל מה שיש לכם בנוטס. רגע, לא אמרת משהו מושכים שלך. אוקיי, ליבר 13, בסדר. ליבר 13 אני משתמש בכמה דברים. לאוזניים, בייחוד, כן, לכאבים עמוקים. ליבר 13, אני משתמש לאוזניים, לכאבים עמוקים, למשל, אנשים עם מחלות אוטואימיוניות. אני משתמש הרבה בליבר 13. עכשיו, ליבר 13 גם אפשר, אני משתמש בה, היא חלק מטריטמנט של ליבר, אנחנו קוראים fatty liver treatment. זה סטומק 25 מצד ימין וליבר 13 מצד ימין. fatty liver, אני אסביר, אני אשמע. סטומק 25 מצד ימין וליבר 13 מצד ימין. ויכול להיות שכתבתי לכם גולדברג 20, לא, כתבתי לכם ליבר 13, אני רוצה. עכשיו, ליבר 14, אני משתמש יותר לאבחון, לפעמים אני יכול לתקור ליבר 14 כדי לפתוח עוד קצת את הכבד. זה לא באקסס, אני לא עושה את זה, כשיש כבד אקסס, תכף אני הולך להסביר לכם מה אני באמת עושה, זה אני עכשיו הכל תיאוריה. אני יכול לעשות ליבר 14 החוצה. אבל בסך הכל זה לאבחון. באקסס אני לא נוגע בליבר 14, זה רק לאבחון. אפשר בדפישנסי, כדי להיפטר מ-C3. אוקיי, טוב. עכשיו בואו נדבר פרקטיקה. אוקיי, זה היה הכל בכלל תיאורטי. אז יש לנו ככה. קודם כל יש לכבד, איך אני מאבחן כבד? אני דוחף מתחת לצלעות, אם הם אומרים אאוץ', זה ליבר אקסס בשבילי. אם הם אומרים, כן, יש משהו, אבל זה דאוקי, הם לא אומרים אאוץ', הם אומרים, אולי יש שם משהו. אני משווה בין שמאל לימין. אם זה דל, אנחנו קוראים לזה liver deficiency. אם הם עושים אאוץ', הם קופצים, זה אקסס. עכשיו, אני בודק גם מתחת לצלעות וגם את ליבר 14. עכשיו, הבעיה היא כזאת, עכשיו תראו, את הצלעות אני צריך להיכנס ככה, אבל ליבר 14 אני עושה ביד שטוחה. יש אנשים שיהיה להם גם אקסס וגם deficiency. סופרייז? לא. זה ליבר, זה יכול לקרות. אז אתם צריכים להחליט מי הטיפול הכי טוב, איזה טיפול באמת מוציא את שניהם. יכול להיות שזה הטיפול של האקסס, יכול להיות שזה הטיפול של ה-deficiency, יכול להיות שזה neither. יש גם טיפולים של neither, יכול להיות ש-fatty liver. עכשיו, אז אקסס, כשהם אומרים out, עכשיו, אנשים שיש להם בעיות בכבד, הרבה פעמים אומרים לך, יש לי כאב בצוואר כאן,
בדיוק כאן, אנחנו יכולים להגיד שזה C3. למה? כי הכבד לוחץ על הפרניק נרב, על הקצה השני של הפרניק נרב, דרך השרעפת, הפרניק נרב עובר דרך C3. אז מי שאומר בצד שמאל, לא מתייחס, זה משהו אחר. צד ימין C3 שייך לליבר. אוקיי? והם לא אומרים כואב לי ככה, הם אומרים כואב לי ככה. אוקיי? זאת אומרת, זו נקודה מסוימת בצבא. אוקיי? או אם אתה לוחץ, אתה מוצא C3. אוקיי? ויש להם כאן, עכשיו לפעמים הם לא יראו בצד הקדמי, הם יראו יובי 17-18 או T7-9. זה יכול להיות או במטוס או בבלאדר מרידיאן. לפעמים אנשים מראים את זה מאחורה ולא מקדימה. אבל זה מה שמראה בדרך כלל בליבר. זה יותר לפעמים, תראי, אם אתה לא מוצא ואתה חושד שזה בכל זאת, יש אנשים שאתה לוחץ ולא אומרים כלום. אז אתה מבקש מהם, תנשום פנימה, תחזיק את הנשימה ואז אתה לוחץ. אוקיי? אז אם אתה באמת, אתה בטוח שזה ליבר, אבל משום מה הם לא אומרים כלום, כשאתה לוחץ, ואתה רוצה למצוא האם זה באמת נכון. כל העניין של למצוא מה קורה בליבר, הסיפור שלו זה שאם אני מוצא, אני יודע, אז אני עכשיו, כשאני אבדוק את נקודות הטיפול שלי, אני אדע אם עשיתי נכון. טוב, זה עכשיו. אז liver access שאומרים out. עכשיו, דרך אגב, liver גם בא. אנשים שיש להם liver, חוץ משאומרים כאן, הרבה פעמים באים אלרגיות. אלרגיות שיכולות ל-liver הרבה פעמים. יש את TCM זה ספלין. אבל כל האימיונוגלובולין באים מהכבד. זה מאוד חשוב. אימיונוגלובולין. אנשים שהיה להם אקני ולקחו אנטיביוטיקה. אנטיביוטיקה משפיעה על הכבד. אז אם הם לקחו מספיק אנטיביוטיקה, ואנשים שהיה להם הרבה אקני, לקחו... הרבה פעמים לקחו... יש כל מיני שהם מוכרים. בכל אופן, אלה שלקחו אנטיביוטיקה, אם זה בשביל אקני או לא, צריך לבדוק להם את הכבד, אוקיי? שנייה. לא פספס עוד דברים. אנשים שעברו radiation therapy או כימותרפיה, דיברנו על זה של סרטן, לבדוק את הכבד, אוקיי? אלה עכשיו, באופן טיפוסי, בן אדם בא, ויש לו רגליים מאוד, זה הכי טיפוסי, זה לא חייב להיות ככה, אבל אתם צריכים עכשיו לעשות השוואות. הם באים והם מאוד עגולים כאן, אבל רגליים דקות כמו מקלות. אנחנו קוראים לזה אפל שייפ. זה טיפוס של כבד. מצד שני, הטיפוס שמעל הווייסט, הם רזים, זה נשים רואים את זה יותר, ואפשר לראות את זה מבחינים, זה פשוט לא כל כך קיצוני, אבל יש נשים שאתה רואה אותן מכאן למעלה, הן רזות, מה זה מקל? ופתאום הן קמות ואתה רואה את זה. זה כמו 3 אנשים במקום אחד. זה אנחנו קוראים ספלין טייפ. לא, לעומת זה, זאת אומרת, הם לא, אם הכל אותו דבר, זה דבר אחר, אז הם פשוט אנשים גדולים. אבל מישהו שהוא הרבה יותר דק למעלה, והרבה, מה שאנחנו קוראים ים מתחת. שמלת הגס. הם הגסים, כן. תחת ים תיכוני. החלק האפל של מקלות זה לבר, והספלין טייפס זה מהמותניים למטה. מה זה אומר שזה עוד איפה חוסר בכבד או ב... סליחה, זה לא אומר חוסר, לא אומר, זה רק אומר שסיכוס של ליבר, זה כל מה שזה אומר. אז אני עכשיו אבדוק, אבל פשוט נכנס לזה, אבל אני אומר, אולי כבד. אוקיי. ואנשים שיש להם סימפטומים בצד הימני, אני חושד בכבד. עכשיו, אני חושד בכבד, אז עכשיו אני צריך לבדוק האם באמת יש. האם הם מראים כאן, או מראים כאן, או אולי מראים ב-C3. אבל אני לא עושה את זה באופן תיאורטי, וואו, זה כבד, טוב, נעשה כמו ב-TCM. אני עשיתי דיאגנוזה של כבד, באת ונראית כמו כבד, נעשה לך טיפול של כבד. לא, אז אני מודד. עכשיו, אם הם אומרים out שנחשבים לאקסס, עכשיו יש לנו 3 סוגי אקסס. סוג אחד זה שאם משהו באמת פיזית קרה בכבד,
היה להם רדיאציה, יש להם הפטיטיס, הם לוקחים אינטרפירון, הם לוקחים כימותרפי, משהו כזה, או אתם יודעים שמשהו לא בסדר בכבד, הפיזי, זה הקומבינציה הזאת של קידני 7, ספלין 7, heart 3, פריקרדיום 4. זה הכל כתוב בנוטס שלכם, שרק שתדעו. הקומבינציה הזאת באה, יש צ'אפטר 76 של הנאנג'ין, הוא אומר, וזה גם כן בנוטס שלכם, אתם לא צריכים לכתוב את זה, הוא אומר שההרים במערב לא יכולים לשלוט את ההרים במזרח, זאת אומרת שהמטל לא יכול לשלוט על הווד, הריאות לא יכולות לשלוט על הכבד. מה לעשות? Tonify mother and reduce son. בדרך כלל אנחנו אומרים, זה או tonify mother או reduce son. אז זה בדיוק מראה לכם שוב פעם את ה-double standard של ה-liver. זה כמו העניין של הביישה. tonify mother אנחנו עושים בשביל deficiency, אבל זה excess. ו-reduce son אנחנו עושים כשיש excess. כשיש liver excess צריך לטפל בשניהם. כאילו זה excess עם deficiency. deficiency מטפלים ב-deficiency. אז בגלל זה נגנו אמר, קידני 7, זה קידני, זה האימא. ספלין 7, אנחנו חושבים על ספלין 7 כנקודה על הספלין ששייכת לקידני. אנחנו רואים אותה כנקודה של קידני, היא עובדת בשביל האוזניים, היא עובדת על מים, מים זה שייך לקידני בכל זאת. אנחנו רואים את ספלין 7 שהיא כאילו שייכת לקידני. אז קידני 7, ספלין 7, עכשיו, reduce sun זה heart 3, פלוס פריקרדיום 4, 3 אצבעות מתחת לפריקרדיום 3. עכשיו, אצלי אתם יכולים לראות פריקרדיום 4, יש כאן שקע. אצל רוב האנשים אי אפשר לראות את זה, אז מה שאתה עושה, אתה פשוט הולך, אתה כאילו לא מדקדק, ממש מקליט עובר, ואתה תמצא את השקע. השקע זה פריקרדיום 4. פריקרדיום 4 דרך אגב נקודה, זה שוויגל שייך ללב, כן? נקודה מצוינת לעשות דם. red blood cells ודברים כאלה, ואם יש חוסר דם בבטן. נקודה למה? לדם, ליצור דם. תגדיר חוסר דם בבטן. בעיות גינקולוגיות, ויש להם איסקמיה בבטן, הדם לא זורם. אתה מזרים את הדם, יוצר דם ומזרים דם. זה? טיפוס אחר שיש לו liver excess, יש לו משהו בליבר, ויש להם liver 2 אבל כואב בצד ימין. אם יש לנו כואב בליבר 2, ויש לנו פרינציפ כזה, אם הנקודת האש כואבת על מרידיאן מסוים, אנחנו עושים metal water, מתכת ומים. למה? מים מתגברים על האש, והמתכת היא אימא של המים, אז היא עוזרת למים. אז אנחנו עושים ליבר 4 וליבר 8. עכשיו, באופן טיפוסי, הרבה אנשים שיש להם, שהם באים ויש להם משהו בליבר, והם אומרים, אבל אין לי כלום, אני לא יודע למה יש לי ליבר, אני גם אף פעם לא שתיתי וזה. אני הרבה פעמים שואל אותם, האם אתם באתם לאיזה בית אירי או גרמני כזה שהיו שותים המון כל הזמן? כי אם יש לך דורות של אנשים ששתו באבות, הסיכוי שלך שהליבר שלך כבר נולדת איתו. אתה לא צריך לשתות שום דבר. עכשיו, יש גם באותו נושא, יש אנשים שמכורים לסוכר, הם לא אוכלים סוכר אף פעם, אבל הם נושא, כי הם יודעים שזה נותן להם מיגרנות או משהו כזה, אבל הם טיפוסי סוכר. צריך לטפל בהם, למרות שהם מתנגדים, אבל אני לא אוכל סוכר. כן, אבל אתם מראים ב-T11, T12, יש לכם איזה גולגולה כזה, ואתם גם, וספלין 3 רוצה לכם עבודה טובה, הם טיפוסי סוכר, אין מה לעשות. מי שהיה פעם, אהב פחמימות, תמיד היה פחמימות, ותמיד מכרו לזה, והמטאבוליזם שלו הוא כזה. אז הטיפול שלו בסוכר מאוד חשוב, אוקיי? הטיפוס השלישי של liver excess זה אלה שיש להם פצעים בפה, ואמרתי לכם שזה liver 3 וספלין 3. עכשיו, הרבה פעמים נראה לך מישהו, למשל, לפני שבוע הייתה לי מישהי עם פצעים בפה, וחשבתי, טוב, זה צריך להיות ליבר 3 ספלין 3. אני לחצתי על ליבר 3 ספלין 3, והיא לוחצת, היא רואה עם מאוד כואב, היא אומרת, לא, זה לא עוזר, לא עוזר, לא עוזר. אבל ליבר 2 שלה ככה, אז עשיתי ליבר 4 וליבר 8, אני לוחצים, וואו, לא כואב יותר. אוקיי? אז אתם צריכים להיות גמישים, אל תעשו, אבי אמר, או קיקו אמר, או מישהו אמר, ספלין 3, ליבר 3 בשביל מה עושות. יכול להיות שכן, יכול להיות שלא, אבל בדיאגנוזה בשבילנו זה ליבר. ולא סתם. אז גם יכול להיות, אתה אומר, כאילו, פצעים בפה, אבל גם יכול להיות על בסיס, על רקע אוטואימוני?
נגיד קסטל פפטי. אז זה אני אוסיף את הלב השלוש. התחלת להגיד שזה לא סתם, הפסיקה אותך. רגע. אוקיי. אוטואימיון, אני חייב לטפל באוטואימיון. אז עכשיו, רגע. תנו לי לעזור לכם שנייה. על הוובסייט שלי, ואני לא יודע אם הכרטיסים הלכו, אבל הסיבה שהכרטיסים הלכו זה לא כדי שתבואו אליי לפציע אם אני גר מאוד רחוק. יש שם את הוובסייט שלי. על הוובסייט שלי יש כל האינפורמציה שרק רציתם לדעת אי פעם. הכל שנייה. יש סרטים של כיתות, יש כל מה שאתם רוצים. יש בוובסייט הזה. אז באוטואימיון, דבר ראשון שאני עושה זה רן 4 קידני ולאנג. אמרתי שאני יודעת, וזה מה שאני עושה, כי אוטואימיון זה הכי בסיסי, זה אחד הדברים הבסיסיים. אחר כך, בשביל הפצעים אני גם אנסה. דרך אגב, אולי לב שלוש וסקרין שלוש עובדים אקסטרה. אבל קודם כל, הדיאגנוזה שלי היא, הם באו אמרו לי שהדיאגנוזה היא אוטואימיון, זה מה שקיבלו. מה שרציתי להגיד בקשר ל-liver access, אל תדחפו לזה שזה חייב להיות ככה, חייב להיות ככה, תיוג משינוי. עכשיו יש לנו 3 טיפולים ל-liver access. אולי אחד מהם שנייה. זה שאתם חושבים שזה צריך לעבוד, זה לא אומר שהוא יעבוד. תהיו גמישים. תנסו את כולם. תראו מי עובד הכי טוב. מה השאלה שלך? הסוג השני של העוגן בכבד שאמרת שליבר 2 כואב מימין, לא אמרת מה הטיפול. ליבר 4 וליבר 8. כשיש נקודת אש, כואבת תמיד מהחורה. לא, בסדר. אתה הפסקת באמצע המשפט, אמרת שיש קשר במאוט סור לבין הכבד, ואמרת שזה לא סתם ולא נתנו לך... לא, אמרתי שזה לא סטומק. לא, אני גמרתי. זה לא סטומק, זה לא... לא, כי ב-TCM אומרים שזה סטומק. אנחנו אומרים שזה שייך לכבד. זה בסדר, אין בעיה. חיכיתי להמשך. כן, בסדר. חיכית הרבה זמן. liver deficiency זה אלה שאומרים, כן, לא יודע. access אין בעיות, אפשר לדעת, כי הם עושים, הם קופצים לך על השולחן. deficiency קשה לדעת, אז לפעמים מה שאנחנו עושים, אנחנו צובטים את האזור. כשאתה צובט מצד שמאל ואתה צובט מצד ימין, אתה מרגיש שאתה תופס יותר שטח בצד ימין. והם גם אומרים שזה מרגיש שונה. הטיפול של liver deficiency הוא liver אחד, אבל יש כאן בעיה, מכיוון שיש לנו כמה livers אחד. 4. אוקיי. אז יש officially לפי TCM, liver ג'ינגוול הוא לא בדיוק כמו כולם, כי הג'ינגוול הוא צריך להיות קימפן. ה-official ג'ינגוול הוא כאן, חצי דרך למטה. עכשיו אנחנו אומרים, יש אחד כאן, כמו ג'ינגוול נורמלי, יש אחד כאן, יש אחד כאן על הפרק, ויש אחד חצי דרך בין הפרק לציפורן, אבל באמצע הציפורן, אז יש אחד כאן. אז יש לנו 4 ליבר אחד. האמת היא שיש לנו גם עוד אחד כמו פריקארד רוטיישן, שזה אנחנו משתמשים רק לעיניים. עיניים אדומות אנחנו משתמשים בליבר אחד כאן. אבל מהליברס הנורמליים, ליבר אחד הנורמליים, יש לנו 4. ג'ינגוול לפי הספר, על הפרק, על המפרק, ובאמצע הדרך בין הציפורן למפרק. אוקיי? אז יש לכם 4. 1, 2, 3, 4. ג'ינגוול נורמלי, זה לא לפי הטקסט. הטקסט לא אומר תיקחו את הציפורן ותיקחו 3 fun מזה. הטקסט אומר תיקחו את המקום הזה ותרדו למטה חצי דרך. תסתכלי באסנשלס, ב-TCM, זה לא... הם אומרים חצי דרך למטה. אז יש לך, כאילו זה היה ג'ינגוול נורמלי, הג'ינגוול של הספר שזה חצי דרך, על המפרק, וחצי דרך, אבל בחצי הציפור. יש לכם 4 אפשרויות. את זה לפי הרגישות, לפי המקום לא, לפי מי מרכך את הליבר. מי שמשפר את זה ומשפר את הסימפטומים. עכשיו תראו, יכול להיות שזה שיפר את הליבר, אבל זה לא שיפר את הסימפטומים, אז יכול להיות שיש לי נקודה אולי יותר טובה. אל תתרגשו מזה שמשהו עושה משהו בגוף. זה לא טריק גדול. ליבר אחד כאן. כאן, כמו, תיקחו פרק הריון 9, תשימו אותו על הליבר שלנו. כאן. לא רואים. זה לעיניים אדומות, אוקיי? אוקיי, עכשיו, יש מה שאנחנו קוראים fatty liver, רק שנהיה מוקסים.
אף אחד לא ייתן לך. אפילו אם את יכולה, זה לא משנה. עכשיו, fatty liver. fatty liver, אנשים באים, שולחן כזה, אני נורא מצטערת, בארצות הברית, שניים, בבקשה. הם באים והם נופלים מהשולחן. לא, יש אנשים, מה זה ענקים? לא, גם יש אנשים שהם לא ענקים, אבל אתה רואה, הם שמנים, הם גוצים כאלה, הם שונים. יש סיכוי שהם fatty liver. זה גם הרבה פעמים, הרבה אנשים עם האלרגיות, וזה אנשים שהם fatty liver. הטיפול שלהם, עכשיו, אם הם כאלה שצריכים 3 שולחנות בשבילם, אתם יודעים, אלה שאתם עולים על המטוס ואומרים, לא, בבקשה, תמשיך ללכת. אתם לא מכירים כאלה? אלה, זה liver, זה fatty liver, אבל כזה שצריך להתחיל אותו מצד שמאל. אלה צריך להתחיל אותם גולדברג 26 בצד שמאל, סטומק 27 בצד שמאל, רן 6, אבל אל תעשו רן 6 אם הוא הדופק מהיר. סטומק 25 בצד ימין, וליבר 13, זה הכל בנוטס, ליבר 13 בצד ימין. אם הם בן אדם רזים, יכולים להיות רזים בליין יש להם fatty liver. אם הם לא ענקיים, אפשר לעשות רק בצד ימין, זה בסדר. אפשר לעשות רק סטומק 25 וליבר 13. זה הכל בנוטס, רק ילדים. אז השלם זה גולדברג 26, לסטומק 27 בצד שמאל, לרן 6 באמצע, אלא כן יש הפלס איטי, סליחה, פלס איטי לא לעשות רן 6. סטומק 25 בצד ימין, ליבר 13. עכשיו, יש כאלה, סליחה? זה שאלה, כל אחד תלוי מה עוד הם באו, ואי אפשר לדעת לקבל בתוך כמה זה. אנשים שבאים, תשנה לי את הדם, אי אפשר לדעת. זה, אם אין הסימפטומים, רק בא בשביל דם, אי אפשר לדעת, זה רק בדיקת דם יכולה להגיד. אם את רואה שהבטן משתנה, והכל משתנה, וזה נראה טוב, עכשיו אני אתן, אולי אפשר לנסות לעשות בדיקת דם, אבל אני לא עובד עם בדיקות דם, אני עובד עם גוף. זה רק קשה לי להגיד דבר כזה. אוקיי. עכשיו, יש אנשים שאתם לא יודעים אם זה אקסס או כפיר, רק שתנו לי לקרוא, בסדר? זה משהו כללי לכל הטיפולים, מבחינת זמן של מחטים, וזה הקלאסי 20 דקות. אז הזמן צריך להיות כרגע, אוקיי. זה יכול להיות 15, מינימום 15 דקות על הצד הקדמי, מינימום 10 דקות על הגב. עכשיו, אם אתם לא בטוחים אם זה אקסס או דפישנסי, אז יש נקודות שעובדות על ליבר במילא. קידני 9, בדרך כלל עובדת על ליבר, אני יכולה לשחרר את הליבר. גולדברג 27, לכיוון הרגל, בצד ימין, יעבוד על הליבר. עכשיו, הטיפוס של ליבר, אתם יודעים, נגיד, הוא טיפוס של ליבר, והוא אומר לך, כן, אני הייתי צבעתי בתים, או עבדתי עם טיח באמבטיות, וכל הזמן הרחתי דברים טוקסיסיים, דברים כאלה. זה סוג של טוקסיסיטי. זה אנחנו עושים קידני 9 ולארג' אינטסטין 15. לארג' אינטסטין 15 להוסיף נקסה. עכשיו, יש טיפוס שקיבלו, או מישהו שקיבל הרבה תרופות, זה אותו דבר, זה רעל. קידני 9 פלוס 15. עכשיו, יש קידני 9 אחרת, בשביל כאלה שהתרופות באו, שזה לא תרופות, סתם תרופות, אלא זה אופיאטס. זה אנחנו לוקחים קידני 9, אתם יכולים להגיד שזה 3 אצבעות מתחת לקידני 10. קידני 9 היא בהתחלת הגסטרוקנימיוס. קידני 9, הדיטוקס הזאת היא רק בשביל אופיאטס. אל תעשו את זה לכל דיטוקס. זה בצד השני של הגסטרוקנימיוס. יש כאן הר כזה, מלמטה זה קידני 9, מלמעלה זה קידני 9 דיטוקס. של אופיאטס, only. מה זה אופיאטס? לא, נרקוטים. לא כל תרופה היא נרקוטית. אז זה שאת רוצה לעשות דיטוקס, זה לא אומר שאת צריכה להשתמש בקידני 9 הזאת, דרך כלל קידני 9 הזאת, אלא אם כן הם לקחו משהו כמו הרואין, אופיאטס, דברים כאלה. כי יש כאן כאלה שהם ברפואה. חוץ מזה, יש ליבר פוינט נורא טובה, אתם יכולים לדו 20, לדו 20, אותה רמה בין ה-bladder line וה-gallbladder line. אתם תמצאו איזשהו שקע.
למי שיש לו משהו בכבד. אז אם אין לכם ואין לכם שקע, זה בסדר. עכשיו, דו 20 בשבילי הוא קצת יותר קדימה, לא כל כך רחוק, ואם יש שם שקע, אני לוקר את זה ואני יכול לשפר את הכבד. עכשיו, הבעיה היא, דו 20, הצידה, אותה רמה של דו 20, הצידה, רק ימינה, בשביל הכבד רק ימינה, בשביל המלריה או הספלין בצד שמאל. בין בלאדר לגולד בלאדר צ'אנל, פחות יותר. אוקיי? עכשיו, מאחורה, אתם תמצאו UB18 או T9 או UB17, משהו כזה, אתם תמצאו בצד ימין משהו. או אם מצאתם כבד בצד הקדמי, אתם עושים UB35 בצד שמאל. עכשיו, לפני שאני אסביר את זה, יש לנו משהו שקוראים לו אוקצו. הרבה אנשים שמואל אוקצו מפוצל. זה לא כל כך חשוב האוקצו הזה, אנחנו אוהבים להתחיל ללמד עם אוקצו כי זה נורא פשוט ונורא קל להסביר אותו. הייתה תקופה של הרבה מאוד אנשים היה אוקצו בשנות ה-90. זו הייתה תקופה בתקופת קלינטון ובתקופת הדוט-קום, אז פשוט היה הרבה כסף, אנשים שתו ואכלו בירה, אכלו גבינות, וזה היה כיף, והיה מאז, אז היה להם אוקצו. מה זה אוקצו? שהאדם לא זורם מספיק טוב, אז זה מראה בצד שמאל, סטומק 27, פחות יותר. כי הכבד, הפורטל ויין, נכנס לכבד מצד שמאל, הולך ימינה לכבד. לכבד יש הרבה דם, אם הדם לא זורם טוב, זה מתחיל להראות מצד שמאל. ההמשך של זה, כשזה נהפך, הוא הרקטל ויין. זאת אומרת, אנשים שיש להם בעיות בכבד, הם היו מאוד שיכורים הרבה שנים, יש להם, הם מתחילים להקיא דם, אסופג'יאל וריקוסיטי, ויש להם המרוידס. כי הדם ממשיך, הוא לא יכול להיכנס לכבד, הוא יפרוץ לאיזשהו מקום אחר. אז UB35 אנחנו עושים בצד שמאל, בכל ענייני כבד, excess of deficiency או fatty, זה לא משנה. אנחנו בודקים את זה דרך UB18, האזור של UB18. עכשיו, UB43 זה נקודה ששייכת לשומן. גאו, זה שומן, UB43. עכשיו, בצד ימין, בייחוד היא שייכת לכבד. עכשיו, הנקודה שבאמצע, אין לנו פריקרדיום שו, אין דבר כזה, לא קוראים לזה, קוראים לזה ג'וויין שו. אוקיי? אז האזור של הפריקרדיום שו, בייחוד גאו שו, כי יש לזה שומן, בקרקטר, שייך ללבר גם כן. אז יש הרבה אנשים שאומרים, כואב לי כאן, ומראים לך UB43. ליבר אחד בדרך כלל עושה עבודה טובה בשביל זה. אוקיי? זהו, אני חושב ש... אז אוקצו, כאילו, אפשר להגיד אוקצו, ליבר אחד. מה כן בסקפול בימין? בימין ב-UB43. עכשיו, אנדומטריוסיס אמרנו שזה ליבר 5, סיסט אמרנו ליבר 8, ואסטרוג'ן אמרנו שיש אנשים שבעיות באסטרוג'ן זה על הכיפה. זהו, גמרנו את כל החומר, על הכיפה. עכשיו אפשר להתחיל לעשות דברים מעניינים. אפשר הפסקה כבר? 5 דקות? לא, אני צריכה לצאת אצלי, אנחנו לא נחזור. מה שקורה, הניסיון שלי, אנחנו רואים הפסקה של 5 דקות וזוכר חצי שעה. זה תמיד ככה. מתי יש הפסקה? אם את צריכה לשבת אותי, עכשיו לאחת שיש הפסקה. לא, תעשו מה שאתם צריכים, כי יש סרט. את צריכה לדאוג לעצמך פשוט, כי אני יודע שאנחנו נפסיק עכשיו ל5 דקות, אנחנו לא נמשיך. אבל מה, יש לנו קצת הפסקה, כי אנחנו נעביר את השולחן לאמצע, שכולם יוכלו לראות.